היו מוכנים אורי ייתן לנו את אות ההכנה לזינות ואנחנו נפתור בעשר ואחורה אבל עדיין אתם צריכים להגיע לבלונים הזינות הוא מתחת לבלונים כמה שיותר רחור חבר'ה האנשים מאחור הם לא... של ראש העיר לא לצאת לפני הזמן עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, רצים לדרך, רצים במורץ אייל השישי, 15 קילומטרים, שיהיה לכם בהצלחה. הרצים המצטיינים, הרצים הוותיקים, הרצים והרצות שיוצאים ל-15 קילומטרים, ואנחנו נראה את הראשונים מגיעים לפה בחזרה בעוד כ-48 דקות.